שלום חברים, היום אני אציג בפניכם איזושהי אה, תקלה קטנה שקרתה במהלך הניקיון אה, של הבית באמצעות השואב הבק הרובוטי הזה, רובוט מצוין, אבל לפעמים גם קורות תקלות, למשל שדברים נתקעים אה, בפנים בתוך המעברר, שימו לב, עכשיו תשמעו מה קורה, כשאני מפעיל את המתג על זה שומעים את הרעש, רעש כזה חורק, כנראה שנכנס פה בתוך המעבר איזשהו חתיכת עץ, כי הוא ניקה רובוט, ניקה פשוט את המרפסת של הגינה או משהו כזה, ואז בואו נראה איך, עובדי, איך פותרים את התקלה. אז קודם כל יש פה שגם כזה, אפשר ללחוץ פה, ולהוציא את הפלסטיקה. פשוט מה שעשיתי, להוציא את האצבע, יש פה שגם, קליק, כזה, ו... הסרתי את הפלסטיקה. כאן יש את המכסה של כל הטינופת, אתה מגיע לפה, רואים? כאן אפשר לפנות את הפסולת, יש פה כזה פלסטיק, מרמים אותו, גם פה יש שגם, פשוט לוחצים את זה כלפי מעלה, ככה, ומוציאים את חתיכת הבד הזו, הומלץ לנקות את זה בפח האשפה, גם פה, מכל אבק. וגם את הפסולית שנותרת כאן, זה ככה להרחבת הידע אני מספר לכם. לאחר מכן אפשר לא לשכוח להחזיר את זה בדיוק למקום, איפה שהעיגול כאן העיגול. עכשיו בנוגע לזה, אז מה שאני אעשה כרגע אני פשוט אעצור את הסרטון ואבריג את כל הברגים, יש פה המון ברגים מסביב, יש פה 1, 2, 3, כל הברגים שמסביב אוקיי okay, כולל לשני אלה שימו לב במידה וזה לא נפתח אה, לא לנסות בכוח אוקיי אה. כמובן עדיף שלא בכלל לא תתעסקו איתו עם הרובוט אלא אם כן יש לכם ידע באלקטרוניקה וניסיון בפתיחת רובוטים אה, בגדול יש לו את הברגים האלו רואים צריך לפתוח אותם אני תכף שנייה עכשיו אני פותח ואני אציג בפניכם איך פותחים אותו אז אני מבוריא, מתחיל להבריג את הברגים אני אעצור את הסרטון אוקיי okay, חברים אני ממשיך לצלם, uh, הברקתי את כל הברגים פה, אני קצת אחזיק את הטלפון ביד כי לא כל כך רואים את... Um, שזה על הספרים, uh, בגדול הברקתי את כל הברגים, מה שאני עושה כרגע אני פשוט מרים uh, לא יותר טוב, שאני... תיזהרו שאתם uh, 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 הופכים את זה, אז הברגים נשארים פה, פשוט אני מה שאני אעשה אני אזהר כאן הנה שמעתם את הרעשים הקליקים האלה זה הברגים שנפלו על השולחן מעץ עכשיו אני פשוט ארים את זה אוקיי הרמתי זה המכסה אוקיי אני אניח אותו גם בצד שים אותו איפשהו עכשיו קצת נראה לכם ונסביר לכם קודם כל למה המעבר הזה רועש? בואו נראה. תכף? אוקיי okay, אז uh, הנה אנחנו נמצאים איתו החמוד הקטן ובואו נראה אם הוא עדיין רועש או שאולי באמת נפתרה תקלה תוך כדי שהוצאתי את הפלסטיקה לא נראה לי שנפתרה בואו נראה עדיין יש רעש שומעים ררררררררררררררררררררררררררררררררררררררררררררררררררררררררררררררררררררררררררררררררררררררררררררררררררררררררררר נכון? בואו נראה, נפתח את הברגים, יש פה ברגים? כמובן, אל תעשו את זה, זה לא בטיחותי, אל תעשו את זה אם אתם לא מבינים באלקטרוניקה, או שיש לכם ידע מוקדם בנושא, במידה ואתם פותחים זה כמובן באחריות שלכם. אני באופן כללי אוהב לשים את הברגים פה, פה, רואים? על הקליפה של ה... על הקליפה, הפלסטיקה. שלא, אוקיי? Okay. אז אני שם את הברגים הגדולים, אתם רואים נפלו לי פה, שני, של המכסה, של המכסה ה... שיוצאתי, פעם, שיוצאתי פעם ראשונה, עכשיו את הברגים הקטנים אני שם פה. פשוט אני... אני אבריג את, את כל אלה ואני פשוט אעצור את הסרטון כדי לא למשוך זמן. הנה אני בהברגה של הבורג האחרון, יוצאתי מפה, מפה, מפה. זה היה בו רגע אחרון, אני אציא אותו גם כן, בוא לכאן חמוד, ואני אשים אותו פה. עכשיו אני אפתח את הקליפה הזאת, שימו שיש לב שיש כאן שגמים, הנה, הוצאתי אותו. אוקיי, עכשיו הוא יצא כולו. מה אני אעשה? אני ארצה את השגמים שלו. מה שאני אעשה זה דבר כזה. נפתח אותו מפה, רגע, אוקיי למעשה אה, הייתי צריך להיעזר בשתי ידיים כדי לפתוח את הפלסטיקה הזאת, לא קלה היה, לא קלה הייתה אבל בסדר, יש פה, אתם רואים, השפיצים האלה הם מוכנסים בתוך הפלסטיקה הזאת, פשוט מה שצריך לעשות זה להרים בעדינות ולא לשבור את זה, את זה, בעדינות מאוד להרים את זה, את הפלסטיקה הזאת, וקצת למשוך את זה למעלה ככה קצת מפה, קצת מפה, קצת מפה, סליחה, כן, פה וקצת מפה. ואז פשוט לשחרר את הפלסטיקה. לא לשחרר, לנסות לשחרר את זה מצד אחד, אלא קצת לפתוח, קצת לפתוח, קצת לפתוח וקצת לפתוח. אוקיי? Okay? עכשיו פתחתי את זה, אני לא רואה פה איזה שהם בעיות או נזקים, למען האמת. רואים זה הקבל קרמי שנמצא פה, שהולך אחד לפה ואחד לפה, יש פה איזה חתיכת בד שאני לא מזהה מה זה לא בד, מה אה, זה איזשהו סימון, אה איזשהו לא יודע בדיוק מה זה, אבל אה... זה נורא מלוכלך פה אתם רואים אבל משום מה לא, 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 לא רואה איזושהי בעיה מיוחדת פה בוא ננסה לפתוח את זה כשהמעבר פה עובד אני יודע שזה הרבה מכם יגידו איזה מגניב וזה אבל זה באמת אה, חשוב לדעת אה, אוקיי שומעים? אוקיי אז הרעש הוא מופחת כבר אוקיי? יכול להיות שמשהו פה נגע במאוורר בתוך הפלסטיקה או ש... לא יודע בדיוק מה יש שם, אני לא רוצה להתחיל לפתוח את המנוע פה, אלא אם כן יש איזו בעיה, תדעו לכם, באופן כללי במכשירים כאלו, מהסוג הזה, לפעמים פשוט רק פתיחה קטנה או שחרור זה פשוט עובד טוב, מכשיר שלא צריך לפתוח אותו אלא רק כדי להתנסות אם יש לכם כסף אתם יכולים לקנות ולהתנסות אבל בדרך כלל על פי רוב אני בכלל לא ממליץ לפתוח מכשירים אלא רק אם יש בהם איזשהו קרייסס איזושהי תקלה ולא הצלחתם להתגבר עליה וגם צריך לקחת בחשבון שאתם יכולים להזיק למכשיר להזיק אפילו לעצמכם במידה ואתם עושים משהו לא נכון. <אז> בגדול לא, אני אחבר את זה חזרה ואני מאמין שזה פתר את הבעיה כי אני לא שומע עוד איזה שהם רעשים אני אנסה עוד פעם בדיקה צליל יפה נקי, אוי, צליל נקי יפה, בואי אני קצת אסביר לכם אם כבר הגענו לשלב הזה, כאן נמצא הפאוור on ו -off. פה זה שקע הטעינה, פה זה איזשהו קבל אם אני לא טועה, אלה הם נגדים, שיש להם התנגדות, פה יש גם קבל, קבל אלקטרוליטי, אני לא טועה, פה יש נורת לד, אני לא יודע אם היא עובדת בכלל, Um, פה יש שני ברגים, בואו בוא, ככה בשביל הספורט, אגב פה יש את הסוללות השמנות שאם אני לא טועה uh, כל אחת תהיה אלף, אלף מילי אמפר אבל 3.6-3.7 וולט בערך. Um, פה יש את הברגים, בואו בוא נוציא ככה בשביל להקף את הברגים סתם בשביל לראות מה, מה יש בפנים להראות לכם, אגב אני פתחתי כבר את ה... אתם זוכרים את הקערה הזאת? זו הקערה המצוינת שאמרתי לך, ראיתי לכם שאפשר לשים את הברגים וככה שהם לא נאבדים. סיוט אם בורג אחד נעלם, אוי ואבוי. ממש סיוט. אוקיי, שימו לב, זה הלוח. עכשיו שימו לב, בלוחות אלקטרונים יש לכם כל מיני לוחות, אוקיי? לוח ספציפי הזה אם אתם תסתכלו על העבודה הסינית אגב המכשיר הזה איי רובוט או רובוטים מתקדמים משוכללים מאוד ואיכותיים הם עולים בערך יכולים להגיע בין אני מאמין אלף ומשהו שקל אלף אלפיים שלושת אלפים שלושת אלפים גם בחמש של, אם אני לא טועה של סמסונג, הרובוט הזה בערך יכול לעלות לכם 70-80 שקלים באי-ביי שימו לב ל... ליכויות שהם יוצרים פה, למשל דברים שאני לא, פחות אוהב ביצרנים הסינים או ביצרנים המקומיים שם שאני קונה מהם אם כי זה זול אז אתם יודעים זה מפתה בתור ישראלים, הם מחפשים את הזול אבל, תראו זה עושה את העבודה, את העבודה זה בהחלט עושה מה שכן אני עוד מעט אעלה, לא עכשיו, אבל בעתיד אני אעלה, עוד בערך עוד איזה חודשיים, יעלה סרטון בתקווה שיגיעו לי סוללות אחרות, אני אעלה סרטון איך להתקין סוללות חזקות יותר למכשיר, שהוא יעבוד לכם יותר זמן. אבל באופן כללי, שימו לב ללוח, לוח עצמו, הוא לוח בסדר, לא הייתי אומר הכי איכותי, אבל הוא, הוא בסדר, הוא עושה את העבודה. שימו לב לדברים שאני לא אוהב. ביצרנים הסינים שהם עובדים וזה, זה לא רק במכשיר הזה זה כל המכשירים באופן כללי שקונים מסין כל המכשירים לא משנה איפה גניתם יכול להיות גם יבואן מהארץ שקונים מסין שימו לב את ההלחמות נו מה יהיה איתו עם הכבל האדום הזה עוד שנייה אני עוקר אותו <laughs> שימו לב להלחמות אתם רואים את ההלחמות? זה עובד זה, אני לא אשקר לכם זה עובד אבל בוא נגיד שאם ההלחמה הייתה יפה ועגולה, וכמובן המחיר היה בהתאם, אז ההלחמה הייתה מצפה את כל הפד. רואים? לא פה, אלא אבל פה. את כל הפד, את המצפה. את כל הפד הזה. אבל ההלחמה לא מצפה את כל הפד. אפשר לראות עוד, בוא נראה. אולי נזהה עוד כמה דברים פה כמובן שלפעמים אתם תתקלו בקורוזיה או איזה חומר כזה לבן כזה או שתתקלו ב... יכול להיות גם למרות שאני לא מאמין הלחמות קרות אבל בדרך כלל אין פה בדרך כלל אין במוצרים אלו אתם רואים שזה לא מצופה הפד פה, פד פה, לא מצופה עד הסוף, כאן, לא מצופה עד הסוף הפד, גם פה שימו לב הוא לא מצופה עד הסוף, מה מצופה עד הסוף זה היה פנטסטי, זה היה מקצועי יותר, אבל כנראה כן, שהם עושים איזה חלפלפ כזה מהר מהר, אה, בגדול כמובן אפשר לתקן את זה בשנייה בדיוק, למי שיודע, כן, מי שיש גם את החומרים המתאימים אה, זהו כן יש לנו כל מיני רכיבים קומפוננטים תמיד שואלים אותי איך אתה יודע מה התקלה במכשיר שקורה תקלה זה פשוט מאוד אני למשל אם המכשיר לא נדלק אז אני בודק קודם כל עם הנגדים בסדר הם תקינים מוציא אותם או לא משנה מה בודק את הכבל טעינה את סליחה את השקע טעינה אם אין בו קורוזיה חלודה בודק את הכפתור בודק מאחורה אם זה מולחם כמו שצריך כמו למשל שפה שיכול להיות ביום מן הימים שזה פשוט ייפרד ההלחמה מהשטח הפד ואז פשוט מה שיקרה שהמכשיר לא יוכל יד... לא, לא להיטען ואז אנחנו, אני אהיה בבעיה ואז אני צריך לעשות לו הלחמה מחודשת לחדש לו לעשות לו חידוש הלחמה אז הנה אתם רואים למשל בטעינה שלו יש לו פה את השקע טעינה הנה הוא, אני הופך אותו, ואז אני רואה את השקע הטעינה. שימו לב למסלול, יש לו מסלול. הולך לפה, אחרי זה הולך לרגל הראשונה פה, שימו לב, יש מסלול פשוט מסודר, קבלים, קבלים קרמים, נגדים, לכל לוח יש מסלול. משהו לא עובד שימו לב למסלול כל מסלול הוא כשעצמו גם מסלול ההדלקה יש לו את המסלול שלו אוקיי okay. עכשיו שימו לב דברים יפים קצת להרחבת הידע הסוללות ניתנות גם ל לשליפה אני אעשה סרטון נוסף שיראה לכם איך להוציא אותם בגדול שני ברגים מוצאים את הסוללה, uh, להחזיר את הסוללה זה יותר סרט כי צריך uh, פשוט לשלוף את זה ואז להחזיר את הסוללה בצורה קצת יותר אינטליגנטית. Uh, אני אעשה סרטון בהמשך על זה. אולי עכשיו אני אעשה איזה סרטון קצר איך לעשות את זה. Uh, זהו אני מקווה שנהנתם. Uh, נתראה בסרטונים הבאים. Uh, אל תנסו את זה בבית, רק בעל מקצוע יכול לעשות את מה שאני עשיתי. מישהו שהוא טוב באלקטרוניקה, שמבין באלקטרוניקה, שיודע להשתמש ברכיבים, ב... באלמנטים השונים. שימו לב שכמובן אני עובד בלי אה, כפפות או בלי אה, אמצעים, ש... אמצעי בידוד, שיכולים כמובן לקצר את הלוח, לא אכפת, אבל אם יש לכם מוצר, שימו לב, קחו בחשבון שאם אתם ידיים אה, קצת רטובות או לחות, או שיש לכם אה, קצת זרם בידיים, אתם יודעים, זה... ו... לא יודע אם זה זכר זה המילה הנכונה אלקטרונית אבל אתם יכולים לקצר פשוט את הלוח אז קחו בחשבון עדיף לו לגעת ורק להרחבת הידע שלכם תראו איך הוא בנוי די מגניב נראה לי אתם יכולים לראות שהכבלים מובילים לאיזשהו מקום רואים גם הבטריות יש להם פלוס ומינוס מינוס ופלוס רואים מחוברים לאזורים אחרים בתוך הבורד וזהו נתראה בסרטון הבא